באולפן בתל אביב מצטרפת אלינו חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שלום, ערב טוב לך. אומר הרצוג בנאומו, אולי נתחיל באמת מאותה נקודה, ששלי יחימוביץ' ואראל מרגלית הולכים יחד, הם מובילים לתרבות אלימה, אז קודם כל זכות התגובה לדברים האלה. אני חושבת שהאיומים ששמענו בסוף הוועידה לסלק צירי ועידה שצעקו בוז, הם באמת שיאה של רמיסת דמוקרטיה, ובעצם היום ראינו את הרצוג עומד וקורא קריאת בוז ארוכה וקשה ל-60 אלף חברי מפלגת העבודה שסברו לפי תומם שהם חיים במפלגה דמוקרטית ושהזכות להאריך ליו"ר קדנציה ולבחור אותו לקדנציה נוספת היא בידיהם, והנה הם גילו שבעזרת קומבינות אפשר לעקוף אותם ולצפצף עליהם צפצוף אחד ארוך. ואני חושבת שאת הבחירות הפנימיות היה צריך פשוט לעשות אותן כחוק, על פי החוקה. חוקה זה לא המלצה, זה כמו חוק. אין דרך לעקוף אותה. זה כאילו בנימין נתניהו היה עכשיו, ברוב שיש לו בכנסת, מעביר החלטה בכנסת, שהוא מעריך לעצמו את הקדנציה כראש ממשלה בעוד שנתיים, שלוש. זאת בדיוק המשמעות. הדבר הזה מבריח כוחות טובים. אנשים מסתכלים עלינו בחוץ ואומרים, למה שנתמודד בכלל? אולי גם מי שחושב להגיש מועמדות לרשות מפלגת העבודה מבחוץ, גם מי שחושב להצטרף, מסתכל מבחוץ ואומר, אין חוקה, אין חוקים, אין תאריך, איש הישר בעיניו יעשה לפי קוניונקטורות פוליטיות. והדבר הזה בשיאו של גם שפל של מפלגת העבודה מבחינת האמון הציבורי, אני חושבת שזאת פשוט, יש כאן אגואיזם צרוף ופגיעה מאוד מאוד קשה במפלגת העבודה. וזה מביא אותך מה לעזוב את הוועידה בשלב הזה? כי אני רואה שאת באולפן שלנו בתל אביב, כלומר מה, נואשת מהקרבות שמתנהלים שם היום? לא, אני הייתי שם שעות ארוכות מאוד, ודיברתי עם הפעילים, ואין בזה שום, הצבעתי כמובן, מילאתי את חובתי, הכל בסדר. אז עכשיו לעצם העניין ולעצם הטענות שמעלה הרצוג, חברת הכנסת יחימוביץ', הוא מדבר על אותם, והוא מתכוון, אני מניח אלייך, מי שמשווים את יושב ראש המפלגה לכלב ההולך על ארבע, זאת התוצאה לאותה תרבות אלימה. היה מקום להשוואה הזאת? תשמע אמיר, אני חייבת לומר לך משהו. המילה, הכינוי שלו ככלב מעולם לא נאמר. בעצם בפוסט אחד בפייסבוק כתבתי פעם אחת בשיאו של הניסיון שלי שאני מאוד גאה בו למנוע ממפלגת העבודה לזחול לממשלת הימין. זה לא היה מיד, כלומר בהתחלה ניסיתי מאחורי הקלעים ולדבר אל ליבו ולשכנע ולהזהיר. בפוסט אחד בפייסבוק לפני כמה חודשים כתבתי שהושלכה לעברנו עצם גרומה, ונתניהו רצה שנחזור על ארבע מקשקשים בזנב, כשמה שהיה צריך לעשות זה להתייחס להצעה בבוז קר. מאז הרצוג כל יום אומר כמה מאות פעמים או כמה עשרות פעמים, אני לא אגזים, קראו לי כלב הולך על ארבע. עכשיו, למה הוא חוזר על דבר שלא נאמר, וחוזר על כך שוב ושוב ושוב? הרי זה הוא שמכנה את עצמו כלב שוב ושוב ושוב, עשרות פעמים ביום, גם היום על הבמה. מדהים, עומד מנהיג מפלגה שמבקש לעצמו עוד שנה מנהיגות, ומתבחין על זה שקראו לו כלב. עכשיו, למה הוא משתמש באמת בדברים האלה שלא נאמרו מעולם? כדי לזכות בחמלה, כדי לזכות באהדה, כדי להסיט גם על הדרך. ואני חייבת לומר לך, אמיר, בבחיינות לא בונים מנהיגות. מנהיגות בונים בעמדת אלטרנטיבה, בהצבת אלטרנטיבה, גם כלכלית, גם מדינית, גם חברתית, גם דמוקרטית. לראש הממשלה בנימין נתניהו, לא אנשים מתוך מפלגתך. אבל יש בכלל סיכוי ליושב ראש מפלגת העבודה, ולא משנה איזה יושב ראש הוא, באמת לבנות מנהיגות במפלגה הזו, זה קרה באופן סדרתי. כן, אבל אין ספק שאני ספגתי את זה מידיו של הרצוג, אגב, שהיה הרבה הרבה יותר אלים ובוטה כלפיי. יורית היחידה במפלגת העבודה אי פעם, שכשהפסידה בפריימריז, כיבדה לחלוטין את ההחלטה. לא הפכתי שולחן, לא שרפתי את המועדון, התייצבתי לימינו של הרצוג, תמכתי בו בכל דבר ועניין, לא ביקשתי לעצמי דבר, לא היה אכפת לי כששוריין מקום לציפי לבני, וברכתי על זה וגיביתי את המהלך, למרות שאני נדחקתי לאחור וקיבלתי את זה באהבה. לכן לומר את זה לי, אחרי באמת פעמים מעטות שבהם פשוט הגנתי על המפלגה, הגנתי על המפלגה כשהרצוג נסע לבקר את פרנסואה הולנד והודיע מצרפת שתם הסיכוי לפתרון שתי מדינות לשני עמים.
הייתי חייבת לומר את הדברים. הגנתי על המפלגה כשהרצוג ביצע כיזוז תמידי מול אורן חזן כדי להציל את ממשלת נתניהו, והגנתי על המפלגה מפני זחילה לממשלת ימין. פוליטיקה, הרי אתה יודע שרוב זמני, 99% מזמני אני מתעסקת בעשייה, עשייה כלכלית, עשייה חברתית, אני חברת ועדת חוץ וביטחון מאוד פעילה, אבל לפעמים חלק מהדברים זה לגונן על המפלגה שלך, ולפעמים הבחירה היא לא בין דבר טוב ודבר רע, אלא בין דבר גרוע ופחות גרוע. אני מאמינה שאני עושה כמיטב יכולתי כדי לשמור על המפלגה עם חוט שדרה ערכי, שתזקוף את ראשה בגאון אחרי המשבר הזה. נסתפק בדברים האלה, תודה רבה לך, אני רוצה לחזור עוד... תודה רבה.